שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי לאפריל 2016, יום שמתחיל עם מעט מאוד אנרגיה ומתמלא בהרבה מאוד אנרגיה. אנחנו מתחילים עם ירח שחור בדגים עד השעה 10 בבוקר, זמן להיות על אש קטנה. אז הוא נכנס לטלה צמוד לוונוס, מביא ככה זריקה אנרגטית קדימה, ממש דחיפה. אנחנו יכולים להרגיש את זה בכל מיני מובנים היום. א', אם זה יום שבמקרה בחרנו להיות בו בבית עם האהוב או האהובה שלנו, ייתכן שזה יהיה בוקר מאוד מהנה, כי זה בכלל בוקר שכל מה שקשור למאהבים ולצרכים שלנו ולסיפוק שלנו, אנחנו ככה לוקחים את זה קדימה. אבל אם אנחנו מתמירים את האנרגיה הזאת ומעלים אותה למעלה בקדוסוס של הקונדליני שלנו, של הצ'קרות שלנו, ומשתמשים בה ליצירה ומשתמשים בה לעבודה, זה יום נהדר שבו אנחנו יכולים ממש למשוך אלינו משאבים, למשוך אלינו כסף, להביא הביתה את הבייקון, כמו שנקרא, וזה אחלה. יש משולש למרס בלילה, אנחנו נרגיש אותו עוד הרבה שעות לפני, שוב זמן שמביא לנו אנרגטיות, מקדם אותנו במהירות גדולה יותר קדימה, אנחנו יכולים להוציא את האנרגיה יותר בקלות ויותר בנעימות החוצה, הכל זורם. תזכרו שהשמש בתלה במשולש השבתה, אלה ימים חשובים בעבודה, אבל היא גם במרובה לפלוטו. זה זמן שבו אנחנו משתנים, ההוויה שלנו, איך שאנחנו מציגים את עצמנו, היצירה שלנו, איך שאנשים אחרים רואים אותנו בחיים שלנו במובנים אישיים ובמובנים של עבודה, ואנחנו רוצים שהשינוי הזה יהיה כמה שיותר חיובי ושלב בתוך החיים שלנו, ולא יהיה פלוטוני, לא יהיה וולקני, לא יהיה הרסני. אסור לנו לצאת על אנשים ולהיות רעים אל אנשים, להיות קצת אכזריים אל אנשים, ואנחנו יכולים להבין שגם אנשים יכולים להיות טיפה אכזריים אלינו באיך שהם מתנהגים אלינו בימים האלה. אנחנו צריכים לקחת את זה מאוד מאוד בערבון מוגבל ומאוד לשים לב לזה. מרקורי, כוכב התקשורת, כוכב המילים והרעיונות שלנו, נכנס היום לשור בעצם אחרי תקופה ארוכה שבו הוא אסף מידע חדש, אנחנו אספנו מידע חדש, אספנו רעיונות, תובנות, דרכים חדשות, למדנו חומר חדש. עכשיו אנחנו חוזרים לבסיס, חוזרים לאדמה, חוזרים למה שהיה תמיד נכון עבורנו ותמיד יהיה נכון. נזכרים באיזשהו מקום, באותה אמת אלמותית שמלווה אותנו כאינדיבידואלים לאורך החיים, לאורך הזמן. זה זמן שממצק ומגבש את הדעות שלנו באיזשהו מקום, וזה טוב. מרקורי בשור גם הביא איתו הרבה מאוד יצירתיות ואמנותיות לתוך המחשבות שלנו ולתוך העשייה שלנו, לתוך המילים שלנו. זה זמן נהדר למוזה. האם אנחנו צריכים מוזה? זה יופי של זמן למוזה. אז זהו, זה הכל להיום, שיהיה לנו יום מוצלח. תודה שהקשבתם, נתראה מחר, להתראות.